מכיוון שהתקופה הזאת יש לנו ניסיונות מאוד מאוד גדולים בנושא הפרנסה, ורואים את זה בכל מקום, בכל מצב, וחז"ל גילו לנו, לא יבוא משיח בן דוד עד שלא תכלה פרוטה מן הכיס. שמעתי פעם שאם תכלה פרוטה מן הכיס, איך נתקיים? אז אמרו, פרשו את זה כך, מן הכיס תכלה פרוטה, מן היד לא תכלה פרוטה. הכוונה שאף על פי שיהיה קושי גדול בפרנסה, הקדוש ברוך הוא כל פעם ימציא לנו, ייתן לנו, ישפיע לנו כל פעם איזושהי בחינה של פרנסה כדי שנוכל להתקיים. אבל כמובן שכל זה מעורר, מעורר במציאות שלנו ניסיון מאוד גדול להאמין בקדוש ברוך הוא ולהתחזק בביטחון ולא ליפול בדעתנו מכל מה שעובר עלינו. אומרים חז"ל שאחת העצות להמשיך פרנסה ושפע זה לכוון בברכת המזון. ברכת המזון, הברכה הראשונה בברכת המזון, אנחנו אומרים ברוך אתה השם הזן את הכל. כשאנחנו מכוונים בברכה הזאת, אומרים חכמנו זיכרונם לברכה שעל ידי זה נפתחים לאדם שערים גדולים של פרנסה. והסיבה היא שכשאנחנו מכוונים בברכה הזאת, אנחנו מתבוננים במילים, מה המשמעות. שהקדוש ברוך הוא זן מפרנס את הכל, והוא נותן מחיה לכל בריאה. כשאנחנו מתבוננים בזה, על ידי זה אנחנו מאירים בתוכנו את אור האמונה והביטחון, וזה מקל עלינו ועוזר לנו לעבור את התמודדות הביטחון והאמונה והפרנסה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.